צהריים של ישראל נשנו 44 אחרי 4, וזה הזמן לספר לכם מאזינות מאזינים שמחר יוקם במתחם הפקולטה לרפואה של אוניברסיטת בר אילן בגליל בית חולים לדובים. כן, שמעתם היטב, מדובר במיזם חינוכי קהילתי שמטרתו להפיג פחד וחרדה בקרב ילדים בגילאי 3 עד 6. אני רוצה להגיד אחר הצהריים טובים לסולי אלמקאי, שהיא סטודנטית לרפואה שנה ב' והיא גם מנהלת הפרויקט. שלום לך. שלום, אחר צהריים טובים. שלומך? בסדר גמור, מצוין. בית חולים לדובים נשמע מגניב, אני חייב להודות. אני חייבת להודות שזה ממש מגניב בתור אחת שהייתה בו שנה שעברה. אורייט. והשנה הוא יהיה אפילו אף יותר. אז למי ששומע על הדבר הזה בפעם הראשונה, שתפי אותנו במה מדובר. אוקיי, אז זה מיזם של אגודת הסטודנטים. אני אציין שזה מיזם עולמי בכלל, שהגיע לארץ לפני עשור, ומה שאנחנו עושים, זאת השנה השלישית שאנחנו מקיימים אותו בצפת. אוקיי. אנחנו מזמינים את כל ילדי צפת, הגליל, הארץ, להגיע אלינו לבית חולים. אנחנו הופכים את הפקולטה לבית חולים קטן עם מחלקות. כן. ילדים בגילאי גן, שהם בגילאי 3 עד 6, ידועים בזה שיש חרדה שמתפתחת לאורך השנים מטיפול רפואי לאור מה שהם חווים. אנחנו מנסים לשנות את זה בצורה כזאת שהם פשוט נמצאים הדובי או הבובה וצופים בזה מהצד, בתהליך הרפואי שקורה. הם נקלטים בקבלה, הם עוברים לחדר המתנה. לפי הבעיה שהילד מציג או הילדה, אז הם מועברים למחלקה הנכונה לטיפול. יש לנו מיון, יש לנו כירורגיה, ילדים שם ככה לבושים בגדי ניתוח, יש לנו אורתופדיה, שם הם עוברים גבס, חבישות, יש לנו מחלקת עיניים, דובים ללא עיניים שנפצעו, אנחנו גם צופרים עיניים, כמובן שזה הכל כזה מטאפורי למציאות, אבל זה הדרך להחזיר את העין. יש לנו בית מרקחת שבסופו של התהליך הם מקבלים תרופות. השנה אנחנו נתמקד בתרופות בריאות יותר, שזה פירות, ירקות, זה קצת סוכריות. יש לנו גם מרפאת שיניים. במרפאת שיניים יש להם הדרכה על בריאות השן, איך באמת ככה מטפלים בשיניים. והשנה גם הכנסנו מחלקה חדשה של תזונה נכונה ובריאה, שהילדים יבואו, יעברו שקילה ולדובים וגובה, מדידת גובה. ובסופו של דבר אנחנו באמת מדברים איתם על אוכל, מה שהם יבטאו, מה הם אוכלים, זה בעצם כביכול הם יבטאו את זה דרך הדובי, מה הדובי אוכל, ומשם אנחנו ככה המון פעילויות, בכל חדר הוא צבעוני ומיוחד. מי שיקלוט אותם יהיו סטודנטים שלנו לרפואה בפקולטה, יש לנו המון מתנדבים השנה. הפקולטה שלנו דוגלת בהתנדבות בקהילה, ככה שזה חלק ממיזם קהילתי שאנחנו עושים. זהו, אנחנו כמובן מתרגשים כולם, אנחנו בהכנות ומחכים לכולם. אז אחרי כל מה שאמרת עכשיו, אני רוצה ברשותך לנסות רגע להבין. הילדים מביאים את הדובים והבובות שלהם אליכם לבית החולים, אוקיי? נכון. והם בעצם, הילדים הקטנים, הופכים להיות האחראי המבוגר, ואומרים לכם, יש לדובי כל דבר שהוא לא בריא, או כל בעיה כזאת או אחרת, והסטודנטים בעצם נותנים טיפול לבובה או לדובי, והילדים צופים בזה מהצד? בדיוק, כמו שתיארת, הם מגיעים, ילדים מתיישבים מול סטודנטים ומספרים, הם כאילו אבא ואמא של הדובי או הבובה. מגניב. הם מספרים מה קורה, וילד למשל שלא יודע לספר מה קרה לדובי, כי הוא מבחינתו הדובי בריא, אז אנחנו מפנים למחלקות שלהם דווקא צריך להיות חולה בהם, למשל במרפאת שיניים, לעשות הדרכה ותזונה בריאה כמו שאמרתי קודם. אוקיי. וילדים לפעמים ככה מספרים שהדובי נפל, אז כתוצאה מזה אנחנו יודעים שאולי הוא נחבל, ואז אנחנו מספרים להם, והמטרה היא שהם יצפו בזה מהצד. אני אתן לך דוגמה, למשל במיון שלנו אנחנו עושים גם בדיקות דם, זה נשמע נוראי, אבל בבדיקת דם אנחנו מדמים לקיחה של דם מהדובים והבובות, אם ככה מדמים את זה ממש, והם רואים את זה מהצד, וכל החוויה שהם חווים לאורך כל הדרך, אנחנו גם מנסים לשתף אותם בטיפול, זאת אומרת, שמים עליהם סטטוסקופ, נותנים להם להחזיק מכשיר לבדיקת האוזן, אנחנו מנסים לתת להם, לשים אפילו את הגבס על הדובי, כדי באמת שהם ירגישו שהשד לא כזה נורא דרך המגע, גם דרך העיניים וגם דרך המגע. שנה שעברה ראינו אותם עם ניצוצות בעיניים, זה היה מדהים לראות, גם הסטודנטים אני חושבת התרגשו לפחות, והשנה אני בטוחה שהגיעו גם הרבה יותר ילדים, וגם הגדלנו את הבית חולים. זה בית חולים היחיד בארץ, אפשר להגדיל אותו בשנייה. כן, וככה כל התחנות מוכנות, ואנחנו מקווים שהילדים יגיעו, יחוו את החוויה, יוכלו להיכנס לחלק מהמחלקות, ובאמת לעבור את התהליך הרפואי שהם עוברים,
כמו שהם באים לרופא, וכתוצאה מזה הם יפיקו באמת את המיטב ויראו שהשד לא כזה נורא. ותגידי, איפה כל ההורים בזמן הזה שהילדים הקטנים מביאים את הבובה והדובי לטיפול? ההורים משקיפים מהצד או שהם בכלל במקום אחר ואתם המטפלים מתייחסים רק לבובות, דובים ולילדים? אז לרוב בגלל הגילאים הקטנים, הגילאים של לפחות גיל 3, אז הם ככה יותר צמודים להורים, אז ההורים מלווים אותם לאורך הדרך, הם נמצאים לידם, אבל הילדים ממש ככה די מדברים עם הסטודנטים וחווים את החוויה, אבל ההורים איתם. לרוב הילדים נמצאים עם ההורים שלהם שמלווים אותם, פחות נתקלנו בילדים ככה שמסתובבים לבד. הילדים הם מרכז העניינים, אני מבין, הילדים הדובים והבובות, נכון? בדיוק, זה מרכז העניינים, זה מה שאנחנו דואגים, כל הזמן ככה לשים אותם במרכז, לתת להם לגעת, לחוות, להרגיש, ודרך זה באמת אנחנו מאמינים שזה מוריד את הפחד והחרדה בעתיד. הילדים בסוף הפעילות הזאת רוצים להישאר עוד, או שהם צריכים באכזבה ללכת הביתה? האמת שהם לא רוצים ללכת, רובם רוצים להישאר וככה לעבור בכל התחנות, לא תמיד זה מתאפשר. ברור. אבל כן, הם מאוד נהנים, אנחנו גם בסוף עושים להם כזה, יש להם חדרי המתנה עם הפעלות, עם צביעות, זאת אומרת שהם יכולים להעביר את הזמן. איזה יופי. כן, אז ככה שהם, הפרויקט עצמו, כל האירוע הוא קורה משעה 4 עד 7, אז ככה שזה זמן מספיק לכולם לעבור בתחנות וכולי, אז... טוב, לסיום, למי יותר כיף לדעתך? לכם הסטודנטים או לילדים והחברים שלהם, הבובות והדובים? פה אני חלוקה, אבל אני יכולה להגיד שלא פחות כיף מלילדים. באמת, זה מאוד מרגש, והסטודנטים כולם ככה ממש מחכים לזה מחר, אז אני מניחה לשנינו ממש ממש כיף, ואנחנו מחכים באמת שיגיעו ילדים כדי באמת לחוות את זה. טוב, זה קורה כמובן מחר החל מהשעה 4, מי שרוצה להגיע צריך להירשם או שהוא פשוט מגיע? לא, ההגעה היא חופשית, מרגע שמגיעים הכל משולט, מסודר, הם צריכים פשוט להיכנס לתוך התהליך, לזרום איתו, לנוע עם כל הציר של הבית חולים, ואנחנו מחכים. יפה, כמובן בצפת, אם לא אמרנו מאזינות מאזינים, מחר החל מ4 ועד לשעה 7, בית חולים לדובים. מנהלת הפרויקט סולל מקייס, אנחנו נשתמע שנה הבאה? כן, למה לא? בכיף. זה כמובן תלוי בכם, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת, בהצלחה מחר, תבלו. גם אני מודה לכם. ביי ביי. ביי, להתראות.